בוקר טוב, אני פה במרפאה של דוקטור פרידן. אני ואשתי מטופלים אצל הרופא, אני אפילו לא זוכר כמה שנים, מרוב השנים שאנחנו נמצאים פה. מאז שהגענו לבית שמש, אנחנו כבר גרים פה 18 שנה, וגם אני וגם אשתי, אנחנו קיבלנו את ההמלצות מרוב הקהילה שלנו בבית שמש, ומאז שבאנו לפה, אנחנו מאושרים, גם בגלל היופי, בגלל השירות. הידיים של דוקטור פרידן זה מלאך רפאל, ממש ככה, לא מרגישים. עם הרדמה, בלי הרדמה, ואני אגיד עוד משהו, שלפעמים אני לוקח הרדמה, אשתי המון פעמים לא לוקחת, כי היא אומרת, אצל דוקטור פרידן לא צריכים הרדמה. מנסים למצוא לך תור, אם זה באמת דחוף, אם יש טיפול שורש, שחייבים, לא יכולים לישון. שהרופא נסע לאומן לפני 4 שנים, ואשתי התקשרה יום לפני ראש השנה, והרופא אמר היום בלילה אני טס לאומן, והוא קיבל את אשתי בזמנים לא זמנים. זה נקרא שירות במילה אחת. אני ממליץ לבוא לדוקטור פרידן, בגלל השירות, האמינות והכל ביחד. אם תבואו פעם אחת, לא תלכו לאף מקום.